יש דרך אסתטית יותר לסרוג את השורה הראשונה, כך שמה שיבלוט בסוף החתיכה הסרוגה הוא הצמה שאפשר לראות עכשיו. כדי שישאר העיצוב הנקי הזה של הצמה, אני לא סורגת רגיל מתחת לחוט אחד, אלא אני מסובבת קצת את השרשרת ואני מחפשת את הבליטות שנמצאות מאחור. זו הבליטה הראשונה האחורית של השרשרת, של העין שאני רוצה להיכנס אליה. תעזרו קצת באצבעות, בלי למשוך ובלי למתוח, פשוט תשחילו פנימה את המסרגה. תלפפו חוט מסביב למסרגה ותמשכו חוט דרך הלולאה, ואני מסיימת סרגה של חצי עמוד. אני ממשיכה לבליטה הבאה. נכנסת מתחת לחוט של הבליטה האחורית, מושכת חוט דרך הבליטה, מלפפת וסוגרת שתי לולאות על המסרגה. וממשיכה ככה לאורך כל שרשרת העיניים שסרגתי. הגעתי לבליטה האחרונה. אני אסרוג עין שרשרת. ומה שקיבלתי למעשה, בתחתית החתיכה הסרוגה, אני רואה עצמות אסתטיות מאוד, שנראות כמו החלק של הראש. כמובן זה עניין של העדפה. הגימור הזה לדעתי הוא הרבה יותר מקצועי. פלוס מאוד גדול של הטכניקה הזו היא הסיום, שהוא למעשה ההתחלה של שרשרת העיניים. בדרך כלל כשסורגים מתחת לחוט אחד של עצמות הקדמיות, הלולאה הזו יש לה נטייה להיפתח קצת יותר מדי, וזה מכער את העבודה. כשסורגים בבליטה האחורית, ההתחלה כאן לא נמתחת, זאת אומרת זה נשאר אסתטי, זה נשאר מתוח. סריגה מענה.